וואו. מה קרה, אתה בן? הייתי וקפצת לי לתוך הכדורים. הבנתי שקוראים לך יאסור, אז שלום יאסור, תן לי להסביר לך כמה דברים. אחד, אתה ילד אוטיסט, חושב את עצמך איזה ביסט, חושב שהוא ראפר, שמע, בתכלס אתה חאפר. אתה... רגע, רשו לי פה, אתה חתיכת פעמיים. זה נראה כמו מורה בן 40 של מוזיקה, נסה לכתוב ראפ. אתה חושב שאתה זמר? בתכלס... מה? קנסר. אתה חושב שאתה זמר? בתכלס שנינו יודעים שבלידה נפלת מהר? תשמע, ההורים שלך מפגרים, ההורים שלך קראו לך על שם של אסון למסוקים, אבל שנינו יודעים שיש לך שם של מחבלים? רואים כמה ההורים שלך מפגרים, מושפלים? חתיכת טמבלים, קוראים לבן שלהם על שם של מחבלים. יאסור, לאמא ואבא שלך היה אחד... לאמא ואבא שלך היה... היה אסור אחד לשני לגעת. שנינו יודעים ש... רגע. אני לא מבין מה אני... זה פה, רגע. אני פשוט מוחקתי כמה דברים, רגע. תגיד, לא העתקת טקסט? לא, מה העתקתי? עשיתי לבד. פספסתי באטל? רשמתי כמו אוטיסט פשוט. יאסור, אתה כתבת עליו? אני מקשיב לבאטל. לא, אבל תן לו, זה... זהו, סיימת אותי. רגע, רגע, אוקיי. אז... רגע, אני אחזור על זה עוד פעם. אוקיי. רואים כמה שההורים שלך מפגרים, מושפלים, חתיכת טמבלים, קוראים לבן שלהם על שם של מחבלים. יאסור, לאמא ואבא שלך היה אחד בשני לגעת אסור, היה נעים להכיר, לטובתך אני אומר לך, תדפוק את הראש בקיר. בלי בושה. Work in progress, 1.5 מתוך 12. יפה, יפה, ראית? זה כבר התקדמות. מה זה? זה כמו, זה כמו הקילים שלך, 1.5 ל-12. או, מה זה, גם דיסטרופי. עוד החמאתי לך, ותכף אתה מגיע למינוס אחד. אין חצי קילים בקונטר, הבדיחה עליך. אני אעשה לעצמי ביצוב. אני אעשה לך. סתם, סתם. איזה מכוער. טוב, תביא אחי, דור, תהיה בשקט אבל אני צריך לשמוע צעדים. אל תעשה לי ביט, אחי. טוב. אתה יורק עליי. תפסיק, טוב, אתם שומעים? השופט מתחיל. רק צפיות ביוטיוב עושות לאור זקפה. יסור לא ערבי, יותר יהודי ממך. אתה בדיחה חופר ב-CS כמו ילד קטן. אתה לא תראה עליי כי אתה תקבל עוד בן. עשית סקאמים באמיו, אתה חרא בן אדם. קורא לי ערבי כי כל פן שלי קסם. הייתי משקיע במילים, אבל אין צורך. קוראים לך אור, אבל אתה יותר יפה בחושך. רולסטד. אהבתי. חזק. בחושך, יואו.